Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. עכשיו, מר פרוידיגר, האם אתה נפגשת בבודפשט עם אדולף אייכמן? כן. אתה רואה את הנאשם כאן, כן. אתה תוכל לזהותו? בזיכרוני חי האוברשטורמבנפירר אייכמן במדים, במגפיים גבוהים, העומד בפיסוק רגליים, וידו על האקדח שבחגורו, וצעק עליי מהגבעות של ההרנרסה שלו. אבל למרות זאת, אני חושב שהוא הוא. יכול לומר לבית המשפט באיזה נסיבות נפגשת איתו? פעם הראשונה נפגשתי איתו ולא ידעתי שהוא האוברשטורמבנפירר אייכמן. הלכתי לשוונברג, רציתי לדבר או עם ויסליצני או עם קרומאי, או לבקש, כמו שהחרימו את בית הכנסת שלנו, שיתנו לנו את הספרי תורה הנמצאים בבית הכנסת. ופגש אותי שם קצין ושאל אותי מה אני עושה כאן. אמרתי, טוב, אני אסדר את העניין. האם למעשה סודר העניין? למעשה סודר העניין. קיבלנו בחזרה כל ספרי תורה. אחר כך בינתיים שלחו בערך 1,500 איש, כמו שסיפרתי אתמול, שתפסו על ידי תחנת הרכבות, שלחו אותם לקישטרצ'ה, בתנאים אי אנושיים. הלכתי גם כן, רציתי לדבר עם קרומאי ועם ויסליצני, שייתנו להם מה פירושו של הדבר, ולהתחנן למצוא איזה סידור עבורם. גם כן פגשתי את הקצין שלא היה ידוע לי. שלא היה? שלא היה? שלא היה ידוע לי, לא הייתי מכיר אותו. אז שוב שאל אותי מה אני עושה כאן, מסרתי את העניין. אמר שזה לא בא בחשבון, הם צריכים להישאר שם. שאלתי מה חטאם, מה פשעם. הם נסעו ברכבת ועוד לא ידעו שאסור לנסוע ברכבת. על כל פנים אילו שהיו אז אמר לא בא בחשבון ומספיק אל תווכח איתי. זה היה כבר לא כל כך נעים כפגישה הראשונה. כך אחרי יומיים פגשתי את ויסליצני ושוב התחלתי את העניין וסיפרתי לו שפגשתי, שקצין אחד מכם אמר לי שזה לא בא בחשבון ואני באמת לא מבין למה לא, אז הם לא עשו שום דבר, הם לא עבריינים. אז הוא אמר לי שאתה דיברת עם אייכמן ואם הוא אמר לא, אז לא. אתה זוכר את המילים המדויקות בהן השתמש אייכמן באותה פגישה איתך? לא, זה... זאת אומרת, זה היה גם אותו קצין שהחזיר את ספרי התורה. כן, כן. כשאתה ביקשת ממנו, הוא אמר לך משהו מסוים? אתה זוכר דבר? אז הוא אמר שזה לא בא בחשבון, שהם צריכים להישאר שם. ואחר כך אני קצת התווכחתי איתו, אז הוא התחיל לצעוק אותי ואמר ich werde euch schon Ordnung lernen, ich werde mit euch Schlitten fahren. אני לא הכרתי גם אני מדבר גרמנית די טוב, אבל מה זה ich werde mit euch Schlitten fahren? אז כך למדתי גם מה זה.
כבר אלמד אתכם סדר, כבר אסע על גביכם כעל מחלקים. לא, זה לא ככה. אני כבר שמתי לב לכך בנאום הפתיחה של היועץ המשפטי. הביטוי הזה, שליטנפארן, זה לא אני אהפוך אתכם לעגלות חורף, אלא זה פשוט ביטוי גס, אני אראה לכם, אולי אפשר למצוא תרגום יותר טוב. אני עוד אראה לכם. אני אראה לכם כמובן, מבחינה מילולית זה, אני... לא, אדון, נדמה לי שאדוני יודע את זה. כן, בוודאי. כן. אני עוד אראה לכם, אני חושב. אני עוד אראה לכם, כן. לא לא יותר מזה. בכלל מילים אינן כל כך חשובות במשפט זה כמו מעשים. לפעמים פותחים מילים מראות על כוונה מסוימת שמלווה את המעשים. איזה ביטוי יותר ביטוי מיוחד, קשה גרמני מאוסטרי, אינני יודע אם זה מקובל, זה מקובל גם באוסטרו-הונגריה הביטוי הזה? אני לא הכרתי. לא הכרת את אני הביטוי, הונגריה לא הכרתי. זה ביטוי יותר צפוני אני חושב. אני מוכרח לדעת שתרגמתי אותו בשביל נאום הפתיחה, תרגמתי אותו מילולית, לא הכרתי אותו מבחינה כן, קולוקוויאלית. כבר אז חשבתי להעיר על כך. לכן הבאתי אותו גם במקורו הגרמני. כן. Herr Präsident, vielleicht darf ich eine fachmännische Erklärung geben. Das ist der typische Unteroffiziersausdruck im Rekrutendienst. כן, כך תיארתי לעצמי. על כל פנים הבנתי שזה לא דבר נעים. אדוני על בית הדין, היותר לי לתת הסבר מקצועי. זהו לשון שגור בפי נגדים בדברם אל טירונים. זאת אומרת לשפשף אתכם. סליחה אדוני, אני לא שומע. לשפשף אתכם. אני אשאל, כן, אולי באמת. טוב. כן. מר פרוידיגר, האם לאחר מכן נפגשת עוד פעם עם אייכמן? כן, אבל זה... הוא קיבל $220,000. אז חיכינו על קרומי, המזכירה לא נתן לנו לחכות מבפנים, חיכינו מבחוץ. וכך בא האוברשטורמפירר אייכמן, שאני כבר הכרתי אותו, ואז אמר, was machen da die Schönen? אותנו. אמרתי לו, שאנחנו מחכים לאוברשטורמפירר קרומי. ניתן לתרגם את זה. גם קודם היה משהו. קודם היה wie vor den Kopf gestoßen, כמוכי תדהמה, ומה עושים פה היפהפיים? כן. אמרתי לו שאנחנו מחכים לאוברשטורמפירר קרומי בעניין זה וזה. אז אמרתי, כנסו אליי. לקח אותנו אל משרדו, המשרדים היו אחד על יד השני. היה שם מפה גדולה של הונגריה על הקיר. ועומד לפני המפה, בערך ככה, זה המחוזות של הגבול של הונגריה, גרנצקביט. ואמר, אולי מותר להגיד זה בגרמנית. מה אולי באמת, כפי שהדברים נאמרו. Ich habe die Ghettoisierung der ungarischen der Juden in den Grenzkomitaten von Ungarn verfügt. Das betrifft 310,000 Juden. אני נתתי הוראה להכניס את יהודי הונגריה לגטאות במחוזות השוכנים על הגבול. זה קצת לא יובן. זאת אומרת, את היהודים של מחוזות הספר לגטו, כן? לא. כן. In den Grenzgebieten. aller Juden oder nur den? Nein, die Juden in den Grenzkomitaten. כן. היהודים שגרים במחוזות האלה. הוריתי להכניס את היהודים הגרים במחוזות הספר לגטאות. זה נוגע ל310,000 יהודים. הוא המשיך להגיד שהאויב, הרוסים, עומדים מצד השני של הקרפטים, וכמובן אי אפשר להשאיר ש300,000 שונאים יסתובבו חופשית כל כך קרוב לגבול,
ועל כן צריך לרכז אותם בגטוס. אני שאלתי אותו שמירקהזר קרוב לגבול, זה 300 קילומטר מהגבול, אז אמר לי, תשאל את ההונגרים שלך, זה כל השטח של החטיבה מספר 8 של הצבא ההונגרי, וזה שטח של גבול, וכל מה זה בשטח נקרא גבול. לא היה לי מה לענות, ואחר כך המשיך ואמר טוב, אז לא נותנים להם שצריכים לגור בגטוס, אבל אנחנו צריכים לשמור על השקט ועל הסדר ושלא יהיו מגפות. מי אנחנו צריכים לשמור? אנחנו יהודים, הצנטרל רק, שלא יהיו מגפות. ועל ההיגיינה וכל זה עניינים. הדוקטור ריינר שאל אותו איך אפשר לשמור על ההיגיינה שנותנים מטר מרובע לכל נפש לגור. אז אמר לא, אז התחיל לצעוק, עד עכשיו זה היה כבר די בנימוס, ואחר כך wieder beginnen Sie mit dieser Gräuelpropaganda, מי אמר לך את זה? אז ריינר אמר את זה, רגע, שוב מתחילים אתם עם תעמולת הזוועה הזאת? מי אמר לך? מי אמר לך את זה? הוא אמר, אני יודע, מפני שההורים הזקנים הישישים גם כן נתנו להם את זה. ובינתיים בין השיחה בקרומאי נצטרף, קרומאי גם כן נכנס, ואחר כך הוא אמר, אייכמן אמר, לא טוב, אם יש להורים אפשר להביא אותם, שיביאו אותם לבודפשט. ואמר לקרומאי שייתנו הוראה להביא את המשפחה של חברי היודנראט, הוועדה המרכזית, משפחה דרגה ראשונה, להביא אותם לבודפשט. רגע, מתי למעשה, רצית להוסיף עוד משהו? כן, רציתי לשאול, שאלתי אותו שמה זה פמיליה מיטליד ארסטן גראדס, אז גם את זה אתה לא יודע, זה בעל לאשתו והורים וילדים. ושאלתי מה עם אחים ואחות, אמרתי זה פמיליה מיטליד צווייטן גראדס. אבל למעשה היו גם אחים שהביאו וגם היו הורים שלא הביאו לבודפשט. בני משפחה בדרגת קרבה ראשונה, בני משפחה בדרגת קרבה שנייה. יכול להיות, בזה הסתיימה אותה דיברת עכשיו. מתי התחילו הגירושים ההמוניים מהונגריה מערי השדה? ב-15 למאי. ועד מתי נמשכו? 7 ליולי. 5 ליולי. בתוך התקופה הזאת, כמה יהודים הספיקו לגרש? לפי דעתי 600,000. אולי קצת פחות. אולי תיתן עוד פעם את שני התאריכים בבקשה. ב-15 למאי הלך הרכבת הראשונה. כן. וסיימו את כל הגירוש ביומים הראשונים של יולי, אולי ב5 או 7, זה אני כבר לא זוכר בדיוק. האם בבודפשט קיבלתם ידיעות על הצורה אשר בה בוצעו הגירושים האלה? כן. מה היו הידיעות האלה? אכזריות. אולי תפרט את זאת קצת יותר? שמעתם כל כך הרבה מהעניינים האלו. אולי מותר לי לא לדבר על זה. טוב, אולי אנחנו נביא גם עדים שראו זאת בעצמם. האם אתה קיימת עוד שיחות עם ויסליצני
על ביצוע אותם הגירושים. כן. האם זכורה לך שיחה עם ויסליצני? האס-אס, שבה הוא בתוכנית מתוכנן מראש, וקיבלו את האישור של הממשלה ההונגרית לזה, של אנדרי לסלו. איזה תוכנית למה? לגרש, תוכנית כמו ששמעתי כאן במצפת את הסופית, הפתרון סופי, כן? כן. כן. ואז הוא קיבל את התפקיד לבצע את זה. ישבו ביחד על איך קוראים לזה, פלטנסי, במקום של קיץ, ישבו ביחד אייכמן, אנדרי לסלו והוא, ושתו קוניאק, שמחה, שסוף הממשלה ההונגרית הסכים גירוש. הם שתו לאור המאורע שהממשלה ההונגרית הסכימה לגירוש. אני אוכל להגיד, לא אפשר להגיד זמן חיים גטרונק. אז שתו קוניאק על השמחה, שקיבלו את האישור של הממשלה ההונגרית, ובוודאי זה לא היה כל כך קל לקבל את זה, אבל קיבלו. אחר כך דיברו על איך לבצע את העניין, וויסליצני הציע לשלוח אני חושב כל 3 ימים לשלוח רכבת אחד. ומה בסוף סוכם? פירושו של רכבת 3,000 עד 3,200 איש. 45 קרנות, ובכל קרן 75 עד 80 איש, קרנות מסע. אז בערך 3,000 עד 3,200 איש, הוא אמר שזה יכול לשלוח כל יומיים או כל 3 ימים, כמו שהוא סיפר לי, היה בסך הכל 150 אס-אס לבצע, לפקודתו. ואייכמן אמר שזה לא מספיק, צריך לעשות קצת יותר מהר. והאם ידעו לך מה ויסליצני אמר לך, מה סוכם בסוף? מה צריך להיות קצב המשלוח? 4 רכבות ביום. וכך הלכו 12,000 יהודים ביום. פתרון סופי אמר ויסליצני? המילים פתרון סופי? לא. זה אתה עכשיו אומר. והוא אמר פשוט דפורטציה. האלה מיועדים לאושוויץ. למעשה, כשהולכים לאושוויץ, אני אולי ידעתי את זה כבר לפני שהולכו הרכבות לאושוויץ, מפני שקיבלתי מכתב מהרב וייסמנדלר. וכמה ימים לפני 15 במאי, אולי ב-10 או ב-11 למאי, קיבלתי מכתב, והוא כתב לי אז שלדאבונני ולצערנו נגזר הגזירה. אבל היה אז מדובר באמת על האנשי של ספר שמקודם אני סיפרתי, והוא כתב לי שהיה משא ומתן בין השלטונות של הרכבת הונגרית וסלובקית, היה משא ומתן על העברת 300,000 יהודים דרך סלובקיה. 300,000 זה תמיד חזר המספר, 310,000 זה היה האוכלוסייה היהודית בשטח שדיברתי עליו. אז קראתי את המכתב ומסרתי לחברים שבוועד המרכזי, ואף אחד לא רצה להאמין לי. זה משהו בלתי אפשרי, אז איך יכולים לשלוח יהודי הונגריה מחוץ להונגריה? אז אמרתי, כתוב כאן, אז אמרתי, טוב, נו, וייסמן כותב.
עם מי דיברת על כך? כל החברים ביודנראט, אז לא רצו להאמין לי. אני טענתי וטענתי, אגב אמרתי, אז צריך לברר את העניין, זה היה אולי 4-5 ימים לפני התחלת הגירוש. אז דוקטור פטר, שהיה יחסים פרטיים טובים עם רמיני שנלר, שהיה אז שר האוצר ההונגרית, והלך אליו באופן פרטי, באופן משמי לא קיבלו כבר יהודים, ודיבר עם רמיני שנלר. רמיני שנלר מסר לו שלא היה, זה לא בלתי אפשרי, זה לא היה לפני ישיבת הממשלה ולא הוחלט על זה, והממשלה אף פעם לא יחליט שישלחו הונגרים מחוץ לגבול. טוב, בא בחזרה באותו היום, אז אני נשארתי שקרן, אז ההונגרים אומרים שלא יהיה גירוש. למחר לנו היה קשר עם הרכבת ההונגרית, שאנחנו עשינו עבורם גם כן בגדים. אז על ידי הקשרים זו ידע לי שהיה משלחת הונגרית של הרכבת בברטיסלבה. יותר לא יכולתי לדעת, אבל שהיה משלחת ברכבת. אחר כך שוב פעם בישיבת שלווה מסרתי את זה. טלפנו, אז בינתיים היה מחלקה במשרד הפנים, המחלקה היהודית, רצו לדבר עם המחלקה היהודית, והמזכירה של המנהל הכללי אמר לדוקטור פטר, שהוא היה בטלפון, שאי אפשר לדבר עם האיש הזה מפני שהוא נמצא בישיבה בהנהלת הרכבת. זה היה יום למעשה שלפני, זה היה ב-14 למאי, ביום אחרי זה התחילו לשלוח את הרכבות. מתי למעשה נודעו לכם לראשונה פרטים על גורלם של אותם היהודים אשר אומנם נשלחו לאושוויץ? על מה עושים איתם באותו מקום? הקציני אס-אס, ובמיוחד קרומאי, טען והבטיח ששולחים אותם לעבודה לגרמניה, ועל כל שאלה שאנחנו שאלנו היה לא תירוץ. שאלנו איך אפשר לשלוח אנשים ישישים עם ילדים, עם כל המשפחה. אז אמרנו לו שבקישטל שאפשר עוד להבין, שלחו אנשים בגיל של עבודה, אבל כאן שולחים כולם וכולם. לא, זה שיטה גרמנית לשלוח אנשים ביחד עם המשפחה שלהם, מפני שאז הם עובדים יותר טוב, לא מגעגעים אחרי המשפחה שלהם. וכך היה משא ומתן שבוע, שבועיים. אנחנו אולי כבר ידענו שהולכים בכיוון אושוויץ, מפני שווייסמנדל כתב שהולכים בודפסט, קאשו, אפריש, נובי סנדץ, אושוויץ. מפרדי, אני רוצה לשאול אותך עוד לפני שנגיע למה שסיפר לך קרומאי, אבל מתי למעשה ממקור יהודי נודע לכם מה עושים עם היהודים באושוויץ? אולי ביהודי הונגריה או באופן כללי? לא, לכם ביהודי הונגריה אני מתכוון. לי, אני קיבלתי, כמו שאמרתי, הייתי תמיד בהחלפת מכתבים תמידית עם הרב וייסמנדל, כל שבוע קיבלתי ממני מכתב, ואחת פעם, זה היה סוף מאי או תחילת יוני, קיבלתי אחת פעם מכתבים, וביניהם היה הדוח של אושוויץ. אני חושב שזה כבר ידוע לבית המשפט על זהו הדוח של שני הסלובקים שברחו מאושוויץ. שני הסלובקים שברחו, ואני קיבלתי את הדואר הקורייר של השגרירות ההונגרית בסלובקיה, הביא את הדואר והביא אליי. אז קיבלתי מספר גדול של מכתבים לתת לכל האנשים. ביניהם קיבלתי מכתב גם וייסמנדל וזה. אז התחלתי לקרוא את הדוח. קראתי. ואני שאלתי את עצמי אם באמת אפשר להבין את זה.
ישבתי ופשוט לא יכלתי להאמין. זה היה דוח על השמדה. הדוח, כן, אני זוכר את היטב. אני רואה לפניי את הדף האחרון. כתוב בו שעד עכשיו נהרג 1,450,000 יהודים. מפורט בצרפת, זה מספרים. ועוד 300,000 שונים, 1,750,000. והמשפט האחרון, ועכשיו מתכוננים לקבל את יהודי הונגריה. מפריגה, כן. אתה סיפרת לנו על שיחות Können Sie lesen, was hier auf dieser Karte steht? Ja, das kann ich natürlich. Yes, I can, of course. Wir sind in einem Zug. Wir fahren durch Budapest nach Komarov. Wir fahren jetzt quer durch Budapest nach Komarov, SOS und dann Unterschriften Frau Strassberg, Frau Judenstern, Frau Salomon-Stern. Das waren Freunde von Ihnen, ja. Das waren Bekannte und Freunde, meine persönlichen Freunde. כן, וכיצד זה הגיע אליך, אתה אומר? מישהו הביא את זה לדירתי, זה הכתובת שלי בבודפסט, ומצאתי את זה בדירתי. התאריך זה היה כאן 15 ביוני, ואני קיבלתי את זה אולי אחרי שבוע. קיבלתי את זה. זאת אומרת, כיצד זה הגיע לאותו איש, זה אינך יודע. לא. או זרקו או מסרו למישהו, אבל יכול להיות שמישהו מצא את פשוט, או אחד מהרכבת ההונגרית. היו עוד אנשים ישירים גם כן. כן. טוב. האנשים האלה נתפסו על יד הגבול או עוד לפני זה, מפריגה? אני חושב שבדרך בחירתם, במשך בחירתם. לא, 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 תוציאו את האיש הזה. אני מבקש שקט. אני מבקש שקט. אם לא יהיה שקט, אני אפסיק את הישיבה. אני מבקש עוד פעם שקט, וזאת הפעם האחרונה. אתם תוכלו אחר כך לדבר על זה. כבוד המשפט, אם אנחנו אחר כך נגיש צילום של המסמך הזה, אולי העד יכול לקבל את הגלויה בחזרה, כי אני מבין שהיא איננה רכושו. טוב, אז אני לא אסמן את זה, אתם תעשו מזה העתק צילום ותגישו את זה אחר כך, כן? תודה רבה, אדוני. זה נשאר מהילד. כן, בוודאי, אני מבין את זה. תוציאו את האיש הזה, אני מפסיק את הישיבה. תוציאו את האיש. אפשר להבין אותו. אפשר להבין אותו. גרי, משהו שאמרו להם שלא לכאורה.
אנחנו ברחנו, עזבנו הונגריה וברחנו לרומניה בתור יהודים רומניים. אני לא אוכל להגיד עם פספורטים מזויפים, מפני הפספורט לא היה מזויף, רק השמות היו מזויפות, לא נשאתי על ידי שמי, וקיבלתי את הפספורטים, זה לא היה רק עבורי. אנחנו סידרנו על ידי דוקטור פילדמן ועל ידי ידידיי שגרו בבוקרשט האפשרות ל-130 איש לעזוב לא רומניים, לנסוע לרומניה. היהודים הרומניים האמיתיים פשוט היה להם הזכות לחזור לרומניה. האם ויסליצני ידע על תוכניתך לברוח? כן, כן. אני הייתי גם כן צריך ללכת ברכבת ברגן-בלזן כמו חלק הגדול של היהודים העסקנים בהונגריה. וברגע האחרון ויסליצני הודיע לי שעליי להישאר בבודפשט, מפני שקרומאי על דעת עצמו או על דעת אייכמן, זה אני כבר לא יודע. על כל פנים הוא לא נתן רשות לחבר של יודנראט לעזוב את תפקידו. אז אני צריך להישאר. ואני התרוננתי שכן ייתן לי רשות, ואחר כך הוא אמר לי בערך אני התחלנו לפעול בכיוון של לסדר את הפספורטים, מפני שקיבלתי הידיעה מבוקרשט, מידידיי. אבל בערך בחצי יולי, אולי ב-20, הוא אמר לי, 15 ליולי, חד פעם אמר לי ויסליצני, בלי שום הקדמה, אנחנו דיברנו על דברים אחרים. פרוידיגר, jetzt gehen Sie weg. ראיתם, אמרתי, הוא אמר להצקיע, זה רק הוא דיבר מדברים אחרים. פרוידיגר, עכשיו תצא. ואחר כך, יומיים אחרי זה, הוא סיפר לי על האפשרות ליהודים רומניים לחזור לרומניה. וכל שעה זה היה כבר אני עשיתי. ואתה הגעת בשלום אז לרומניה? אנחנו ביום אחרי זה, ב-11 לאוגוסט, אנחנו הלכנו ברכבת נורמלי מבודפשט לרומניה, והם רצו אחר כך לתפוס את כל הקבוצה, זה לא הייתה רק אני במשפחה, גם אנשים אחרים גם כן, אבל כבר אנחנו עברנו את הגבול, עד שבאו לתפוס אותנו, אנחנו כבר עברנו. ומשם? ומרומניה? מרומניה אנחנו נשארנו 14 חודש ברומניה ועלינו ארצה. רומניה אז הייתה כבר, לא. רומניה, איפה היו אז הרוסים? ברומניה ב-11 לאוגוסט היה עוד תחת אנטונסקו, וב-23 לאוגוסט נכנסו הרוסים. תודה רבה. כן, דוקטור סבציוס, יש לאדוני שאלות לעד. Ja, ich habe einige Fragen. כן, כמה שאלות בפי. Herr Zeuge, Sie sprachen von den Verboten, die Eisenbahn zu benutzen, sich von dem Ort zu entfernen und diese vielen anderen. Wer hat diese Verbote erlassen? אדוני העד, דיברת אודות איסור השימוש ברכבת, האיסור להתרחק מהמקום ורבים אחרים. מי נתן איסורים אלה? ההוראות הופיעו בעיתון רשמי ההונגרית. Danke. תודה. Wer hat das Lager Kustarza eingerichtet? Die Ungarn oder die Deutschen? מי כונן את מחנה קישטרצ'ה, ההונגרים או הגרמנים? זה היה עוד מקודם, אמרתי אתמול שקישטרצ'ה היה גם לפני 44. בכל אופן זה היה מחנה הונגרי, כן? זה היה מחנה הונגרי מקודם. Ja, das genügt mir. תודה, זה מספיק לי. Sie sagten einmal, dass am Schluss der Lagerkommandant ein Ungar war. War das auch zu Anfang? אמרת פעם כי בסוף היה מפקד המחנה הונגרי. האם היה כך הדבר גם בהתחלה? כן, תמיד היה הונגרי. Bei den Maßnahmen, die getroffen wurden,
trat da die ungarische Polizei oder die ungarische Gendarmerie in Erscheinung? בעת הפעולות, בעת הצעדים שננקטו, הופיעה המשטרה ההונגרית או הז'נדרמריה ההונגרית? איזה, welche Maßnahmen? אילו פעולות? Ich will nicht die einzelnen Maßnahmen alle aufzählen, sondern die Frage geht dahin, wurden von den Deutschen diese Verhaftungen durchgeführt oder machten das die ungarische Gendarmerie? לא אמנה את הפעולות לפרטיהן, אלא השאלה מתכוונת לכך האם בוצעו מעצרים אלה על ידי הגרמנים או עשו זאת ההונגרים, הז'נדרמריה ההונגרית. כן. בני ערובה שנלקחו בתחילת הכיבוש בבודפסט הלכו ביחד. משטרה של בודפסט ביחד עם קצין או חייל של SS או חייל גרמני, והגירוש עצמו היה בוצע על ידי הז'נדרמריה ההונגרית ביחד תמיד עם קבוצה קטנה של SS. והרכבות, אחרי שהיו כבר בתוך הקרון, זה היה רק ה-SS לקח את הרכבת. Sie haben von den jüdischen Gesetzen gesprochen, die in Ungarn erlassen wurden. Waren diese Gesetze schärfer als in Deutschland? דיברת אודות חוקי היהודים אשר חוקקו בהונגריה. היו חוקים אלה מחמירים יותר מאשר בגרמניה? זה לפני 2004 או במשך הכיבוש? vor dem 19. März oder nach dem 19. März? לפני ה-19 במרץ או לאחר ה-19 במרץ? Ja, geben Sie einmal an, ob die Gesetze vorher schärfer waren? Nein. vorher nicht und nachher. החוקים לפני... אנא מנה, האם לפני כן היו החוקים מחמירים יותר או לאחר מכן? לפני כן לא. החוקים לפני 19 במרץ בוודאי לא היו יותר חריפים, אולי אפילו פחות כמו בגרמניה. אחרי 19 במרץ היו החוקים להסיל את כל היהודים, אני לא מכיר את החוקים הגרמניים, גרשו היהודים משם וגרשו היהודים מהונגריה. Sie wissen es also nicht mehr, ob die Gesetze später, die Deutschen schon kamen, schärfer waren als in Deutschland selbst. אינך יודע איפה עוד אם החוקים לאחר מכן היו חמורים יותר בהונגריה מאשר בגרמניה עצמה. אני לא מכיר. אינני יודע. אני לא מכיר את החוקים הגרמניים מה שהיו ב-2004. Ja. כן. Haben Sie einmal einen Bericht am 18.08.1960 abgegeben, in dem Sie auch etwa das schildern, was Sie hier erzählt haben? האם מסרת פעם דין וחשבון ב-18 בשמיני 1960, בו תיארת גם כל זאת מה שסיפרת כאן? כן, כאן למשטרה מסרתי. Ist das alles richtig, was in dem Bericht steht? Über diese Frage hier. האם נכונים כל הדברים הכתובים באותו דין וחשבון בשאלה זו? את הדוח הזה אני לא כתבתי באוגוסט 60. בדוח הזה אני אוכל להגיד, אנחנו כתבנו בספטמבר 45. בוודאי זה חלק גדול מתאים באמת מה שכתבנו שם, וזה היה את ההרגשה, זה היה חודשיים אחרי שברחנו. יכול... אז 44, לא 45. 44, סליחה. חודשיים אחרי שברחנו. כן, 44 כתבנו את זה. בבוקרשט, על בקשתו של דוקטור פילדמן, מנהל של הג'וינט בבוקרשט. וכמו שאני קראתי אחרי זה, אחרי שנים, את הדוח, רובו כולו בסדר, אבל בוודאי יש לו דברים שאני רואה היום קצת אחר. בזמנו אני ידעתי ככה והרגשתי ככה את זה נכתב על ידך,
זה נכתב על שלושתנו. מי? אני, אלכסנדר דיאמנט ויוחנן לינק. ובשנת 60, כפי שאני מבין, ב-60 מסרתי את זה, רק חתמתי על זה ב-60 שאני מזדעזע. Herr Präsident, es klärt sich etwas auf. Den Bericht, den ich hier habe, heißt Bericht des Herrn Pinchas Freudiger von August über die Ereignisse von 19. März bis 10. August 1944. Und am Schluss ist aber unterschrieben hier in dem Exemplar Jerusalem 1868 Philipp von Freudiger. Ich sehe jetzt also diese... אדוני אב בית הדין, מתברר פה דבר מה? כתוב כאן דוח של פנחס פרוידיקר אודות המאורעות מה-19 במרס עד ה-10 באוגוסט 44, ואילו בסוף כתוב ירושלים 18 בשמיני 60 וחתום פיליפ פון פרוידיגר. זה אותו השם, דוקטור סולץ. לא, הייתי רוצה להסביר שפשוט ב-18/8/60 העד זיהה את הדין וחשבון הזה, ולכן מופיע התאריך הזה, הדין וחשבון הזה חובר אז ולא ב-1960. כן. Ja, es heißt nun hier auf Seite 21. אדוני רוצה להגיש את הדוח הזה? או זה כרצונו? או רוצה רק... Nein, ich will zunächst dem Zeugen nur einen Vorhalt machen. בבקשה. לא, לפי שעה אני רק רוצה להשמיע טענה באוזני העד. Es heißt hier auf Seite 21 in dem gedruckten Exemplar, was ich habe. כאן כתוב בעמוד 21 בתדפיס שבידי. In Ungarn waren die Rassengesetze weitaus schärfer als in Deutschland, geschweige denn in der Slowakei, und umfassten einen weiten Kreis von seit langer Zeit getauften Juden und deren Abkömmlinge und auch eine große Zahl von den aus Mischehen stammenden Halbjuden. Ist das richtig? Haben Sie das geschrieben? אולי תיתנו לתורגמן את ה... יש לכם העתק מזה? אין לכם. אז אני מבקש להעביר את זה פה לשם תרגום. Seite 21. Das ist Seite 21 unten. כי בהונגריה היו חוקי הגזע חמורים בהרבה מאשר בגרמניה, על אחת כמה וכמה מאשר בסלובקיה, והם הקיפו חוק רחב של יהודים מומרים מזה זמן רב, ואת צאצאיהם, וכן מספר גדול של יהודים למחצה שמוצאם מנישואי תערובת. כן, אנחנו הרגשנו את זה ככה, אבל אני חושב שכל מה שאני קראתי מ-44 עד היום על המאורעות בגרמניה, אני חושב שזה היה טעות. גם בגרמניה נתפסו המשומדים וכו' וכו'. Herr Zeuge, ich habe nur gefragt, ob Sie das geschrieben haben und ob das stimmt, was Sie damals geschrieben haben oder was Sie hier jetzt als Zeuge erklärt haben. אדוני העד, שאלתי אותך רק אם אתה כתבת זאת ואם נכון מה שכתבת כאן או מה שהצהרת כאן כעד. אני כתבתי את זה, ואז באמת חשבתי ככה. בינתיים למדתי שאני חושב שזה טעות, שגם בגרמניה היה חריף. Ich habe eine andere Frage. שאלה אחרת בפי. Wie war das Auftreten der ungarischen Gendarmerie? Trat sie rücksichtsvoller auf oder waren die deutschen Beamten schlimmer? כיצד הייתה התנהגות הז'נדרמריה ההונגרית? הנהגה ביתר התחשבות או האם התנהגו השוטרים הגרמניים באופן גרוע יותר? הז'נדרמריה ההונגרית, במיוחד בערי השדה, לא היה יותר טוב.
הם היו אכזרים מאוד. Darf ich Ihnen vorlesen, was Sie damals in Ihrem Bericht geschrieben haben? תרשה לי לקרוא באוזניך את אשר כתבת אז בדין וחשבון שלך. Die ungarische Gestapo wurde ganz nach dem Muster des deutschen Sicherheitsdienstes geschaffen. Staat im Staat, ohne Kontrolle, mit voller Gewalt ausgerüstet. An Brutalität und Gemeinheit das Vorbild zu übertreffen trachtend, hatten die ungarische Judenheit ein Organ über sich gesetzt erhalten, das von nun an die Orders der deutschen und ungarischen Machthaber ihnen übermittelte. המותר לדעת מאיזה עמוד לתרגם? איזה עמוד זה? Seite 11. Seite 11 in der untere Teil. הגסטאפו ההונגרית נוצרה לחלוטין לפי דוגמת שירות הביטחון הגרמני, מדינה בתוך מדינה, ללא פיקוח, מצוידת במלוא הסמכויות ושואפת לעבור על דוגמתה באכזריות ובנבזות. כך הוצב מעל היהדות ההונגרית זרוע אשר מאז העביר לידיה את פקודות המושלים הגרמניים וההונגריים. כן. ומה השאלה? Ist die Erklärung, die ich Ihnen eben vorgelesen habe, richtig oder stimmt das, was Sie vorhin hier ausgesagt haben? האם נכונה ההצהרה אותה קראתי באוזניך זה עתה, או שמא נכון מה שאמרת כאן קודם? מקודם אמרתי שהז'נדרמרי הונגריה לא היה יותר טוב כמו ה-SS, וכאן מדובר על הגסטאפו ההונגרית. ראשית כל זה שני דברים, לא אותו הדבר. הז'נדרמרי הונגרית היה חלק מהמשטרה ההונגרית, חלק מסוים, ותמיד היו לוחמים ואיך אומרים זה, יותר תוקפנים כמו המשטרה. זה היה תמיד. וגסטאפו הונגרית לא היה. גסטאפו הונגרית הוקם על פי דרישת של ה-SS, והראש של הגסטאפו ההונגרית היה פטר היין, כן? הוא שהסגיר הורטי לגרמנים, שהיה ראש הבלשים של ההונגרים, והיה כן. אדוני העד, זה מספיק לי. Welche Rolle spielte Endre? War er der maßgebende Mann, von dem das Schicksal aller abhing? איזה תפקיד נועד לאנדרה? האם היה הוא האיש המוסמך בו היה תלוי גורל כולם? תלוי גורל כולם. אנדרה היה מנהל כללי במשרד הפנים, ותפקידו היה שהוא לקח לעצמו את התפקיד, לעזור, לעבוד יד ביד עם הזונדרeinsatzkommando. בוודאי הוא שאף והייתה שאיפתו לקבל עבור התוכנית זה את ההסכמה של הממשלה ההונגרית. הוא היה מנהל העניינים האלו במשרד הפנים. אדוני העד. War es der Mann, von dessen Wort das Leben und der Tod der einzelnen Juden abhing? האם היה הוא האיש שבדברו היה תלוי גורלם של היהודים, של כל יהודי ויהודי לחיים ולמוות? אם במידה שאנדרה היה רוצה להפסיק את הגירוש ולא לעזור
אז היה צריך למצוא או מישהו אחר במקומו, או באמת לעשות את זה בקצת פחות מהירות ובקצת יותר קושיים. Herr Charles, ist genug. יעט די בזה. Seite 13 Ihres Berichts vorlesen. אני רשאי לקרוא מתוך עמוד 13 של הדין והחשבון שלך. Der Mann, der buchstäblich über Leben und Tod der Juden zu entscheiden hatte, war Endre. Ist das richtig? כן. האיש אשר בידיו היה להכריע בדבר גורל היהודים לחיים או למוות היה אנדרה. האם זה נכון? כלפי חוץ זה היה נכון. אין לי עוד שאלות נוספות. רק שאלה אחת מהפרוידיגר. איך הגעת למספר הזה של 600,000 שהזכרת? 600,000. כמו שזכרתי מקודם, היה בהונגריה, הזכרתי קודם, היה בהונגריה 800,000 יהודים. ולפי עומדתי נשאר בבודפסט, נשארו אחרי הגירוש רק היהודי בבודפסט והיהודים הצעירים שהיו בשירות עבודה. ואני לא חושב שמספרם היה יותר מ-200,000. יכול להיות שעוד כמה עשרות אלף. לעומת זה, ב-800,000 לא היו, לא חשבתי את המשומדים. וזה מבוסס על, זאת אומרת, המספר של אלה שנשארו, זה מבוסס על נתונים סטטיסטיים או על הערכה שלך? ידענו כמה יהודים יש גרים בבודפסט מהסטטיסטיקה. יכול להיות שיש כאן הבדל של 10,000 איש, אבל הבדל גדול לא יכול להיות. זה היה המספר. תודה רבה. היה 210 או 190. תודה רבה. מר פרוידיגר, בנוגע למספרים, אתה הזכרת שבדוח על אושוויץ שנשלח לך על ידי הרב וייסמנדל, כן. ושחובר על ידי 2 אסירי אושוויץ סלובקים, כן. נזכר מספר של 1,450,000 קורבנות יהודים כן. וזה היה לפני גירוש יהודי הונגריה. כן. האם נמצא עוד איזה העתק של הדוח הזה? אתם אז הכפלתם את הדוח ושלחתם אותו לנו. הדוח נתפס בספר של רב וייסמנדל, זיכרונו לברכה, שלפני כמה חודשים פוסטומוס היה נתפס בהוציא לאור בניו יורק ושמו מן המצר. שם כל הדוח. אנחנו יכולים לשאול לבית המשפט. כן, השאלה מי יכול לזהות את הדוח, אולי העד הזה או עד אחר? אולי העד יכול. אנחנו לא חשבנו להגיש אותו מפני שאין לנו דרך זיהוי. אבל אם העד יכול לזהותו, העד קיבל אותו והכפיל אותו וטיפל בו. אנחנו יכולים לנסות לעשות זאת מיד. הדוח בידינו. זה בנספח של הספר יש דוח. הדוח הסלובקי. ועוד בנוגע כן, אני חושב שזה מקור די ראשוני בנוגע לאושוויץ. אחר כך אתה אמרת, מי שלח את הדוח הזה לשוויץ? משה קראוס. מתי הוא שלח אותו? מתי הוא שלח? תקף, עוד ביוני. עוד ביוני. עוד לפני... יכול להיות ששלחו אותו גם מסלובקיה ישר. ישר, כן. האם ראית איזה מכתבי אזעקה של הרב וייסמנדל? קריאה לעזרה של הרב וייסמנדל גם כן עברו את ידיך? כן, כן. מכתבי עזרה שהוא כתב אלינו? לא, לעולם החופשי. לעולם החופשי את המכתב עצמו לא ראיתי, מפני שהוא שלח את זה לסוויצריה,
ושלחתי מכתבים לסטמבול, ואולי זה באו גם לאמריקה, אבל אני יודע מהמכתבים, וגם אני יודע מהתוצאות מהמכתבים האלו, הקימו את ועד הרבנים להצלה באמריקה, ועל ידי המכתבים האלו, ב-43. הוא ביקש עזרה כספית, או האם הוא ביקש רק עזרה כספית, או גם עזרה צבאית? הוא ביקש הכל. הוא ביקש מהיהודים, ביקש עזרה כספית. הוא ביקש מהיהודים לעשות כל מיני פעולות, להשפיע על הצבא האנגלית והאמריקאית, לעזור, לפוצץ את אושוויץ. ואנחנו שלחנו מכתבים, ואני יודע שזה המכתבים האלו הגיעו, עם איך אומרים לזה, הקו, באיזה כיוון הולכים הרכבות. ווייסמן שלח גם את הפלן של אושוויץ, איפה הקרמטוריום, וכל זה אחרי שהוא קיבל את הדוח. ואנחנו ביקשנו שיפוצצו אותם, אינני יודע, אבל לא עשו. וייסמן רוצה, גם כן היה לו תוכנית, יש טונל אחד בין גדול של הרכבת, אינני יודע איך קוראים זה בעברית, אייזנבאן טונל. מנהרה, כן. בין קשה ופרשו, לפצוץ את זה. בכל הדברים האלו לא יצא שום דבר. אתה סיפרת על שיחה שניהלת עם הנאשם, נדמה לי ב-24-25 לאפריל. אמרת תאריך. כן, על הגטואיזציה. על הגטואיזציה. בתוך אותה השיחה דובר על, הציע או הסכים הנאשם לשחרר מהגטואיזציה קרובים בדרגה ראשונה של מי? של החברים של הוועדה המרכזית. אתם ביקשתם את זה? לא, אנחנו לא ביקשנו את זה. זה הייתה ספונטנית מפני שדוקטור ריינר התלונן, הוא אמר שאיך, למה עושים את הגטוס ואיך, זה מילה כזו, שהוא אמר איך אפשר לשמור על ההיגיינה אם נותנים מטר מרובע. וכך שאיפה יודע את זה, שזה גם הורים וגם המשפחה שלי נתנו חדרים לפי מספר הזה. אז אמר, אייכמן, טוב, אמר לקרומי, אפשר להביא אותם לבודפשט. וזה בוצע אחר כך? בחלק מוצע, בחלק לא בוצע. מנירק הזה למעשה הביאו, ולמשל שתי אחיות של דוקטור וילהלם שגרו בקשה גורשו, ואימא ואחות של כהן פרנקל מברברוסיגט גם כן גרשו אותה. מדוע עשה הנאשם את הטובה הזאת או את החסד הזה עם היהודים? אני חושב שזה היה קצת בתוכנית של ה-SS בכלל, שזה היה בתוכנית להרגיע את האנשים ולתת אפשרות לכל אחד שהוא יחשוב אם אפשר להביא את זה אז אפשר להביא את השני גם כן. או פשוט אנחנו ביקשנו שלא לעשות גטואיזציה או לעשות תנאים יותר טובים, אז יותר פשוט להגיד לי שאני אשלח לבודפשט 5 איש או 10 איש במקום לעשות סידור אחר במקום. אתה ראית את העדות של ויסליצני אחרי המלחמה, כן. בנוגע אליך. כן. שמחתי לקרוא את זה. כן, הוא... אני יודע אם אתה... תראה אולי את הדף הזה, אם זה נכון, התיאור הזה. אני מראה לו מתו 1116
אליה. עמוד 14. זה מתחיל במילים, die Abreise von Freudiger hatte eine Vorgeschichte. למטה, השורה האחרונה. Die Abreise von Freudiger hat eine Vorgeschichte. Von Anfang an hasste Eichmann Freudiger, weil dieser einen roten Vollbart trug und ihm gegenüber in seinem Auftreten sicher und niemals servil war. Endre hat einen jüdischen Spitzel, einen gewissen Rabbiner Beroit, Kotev Kanav Zaya Beren, der aus Schatal oder Uichel oder Kosice stammte. Dort lebte seine Familie. Endre bezeichnete diesen Berend als jüdischen Nationalsozialisten. Berend denunzierte laufend die Mitglieder des Judenrates, besonders aber Freudiger bei Endre. Er bezeichnete Freudiger als Haupt einer jüdischen Verschwörung. Endre informierte Eichmann und schlug vor, Freudiger verschwinden zu lassen. Eichmann stimmte zu und wollte Freudiger mit seiner Familie beseitigen, genau wie er Dr. Epstein und andere Funktionäre in Deutschland, die zu viel wussten, einzeln in den Tod geschickt hatte. Freudiger sollte Ende August allein oder mit dem ersten Deportationszug aus Budapest abreisen. Sobald ich davon erfuhr, habe ich Freudiger verständigt. Ich war es, der seine Flucht verlangte. Wir haben hin und her überlegt, welche Fluchtmöglichkeit bestand, da Freudigers Familie sehr groß war. Nach allen Überlegungen blieb nur Rumänien. Die Visierung der rumänischen Rückkehrspässe habe ich bei Gesandtschaftsrat Grell von der deutschen Gesandtschaft sichergestellt. Freudiger wollte nicht gehen, sondern nur seine Familie schicken, aber seine Frau und Kinder wollte ohne ihn nicht gehen. Auf mein persönliches Drängen, dass jede Verzögerung nunmehr den sicheren Tod bedeuten könnte, entschloss er sich zur Abreise und war noch einige Stunden vorher bei mir in meiner Wohnung. Ich sandte einen mir persönlich ergebenen ungarischen Polizeibeamten zur Bahn, der die Abreise beobachtete und mir berichtete. Als Freudiger mich verließ, traf er zufällig Hunsche. So erfuhr Eichmann von Freudigers Besuch bei mir. Am nächsten Tag erfuhr Eichmann durch Endre die Flucht Freudigers. Er beschuldigte mich sofort der Beihilfe und leitete eine Untersuchung ein. Der Dr. Kastners Bericht wird der Person Freudigers und seiner Tätigkeit nicht voll gerecht. אז אתה יכול לקרוא את שני המשפטים האחרונים, לפני שזה משלים את התמונה. Freudiger musste gehen, denn sein Bleiben hätte ein sinnloses Opfer bedeutet. Niemand kann das besser beurteilen als ich. יש פה תרגום העברית. במה זה מתחיל, אדוני? עמוד 86 בצד, כן. ליציאתו של פרוידיגר היו תולדות מוקדמות. מלכתחילה שנא אייכמן את פרוידיגר מפאת היותו בעל זקן אדמוני, ועקב הופעתו הבטוחה וחסרת ההכנעה כלפיו. לאנדרה היה מודיע יהודי, איזה רב ברייט, סליחה, שמוצאו ברנט כנראה. פה כתוב ברויט, אבל זה ברנט. זה לא הוא, רק הם. מסטורל יוגלי או מקושיצה. שם חיה משפחתו. אנדרה ציין ברנט זה, כינה ברנט זה כנציונל סוציאליסט יהודי. ברנט הלשין אצל אנדרה ללא הרף על חברי מועצת היהודים, אך במיוחד על פרוידיגר. הוא ציין את פרוידיגר כראש הקשר היהודי. אנדרה מסר על כך לאייכמן והציע לסלק את פרוידיגר. אייכמן הסכים ורצה לסלק את פרוידיגר ומשפחתו.
בדיוק כפי שהוא שלח אחד למוות את דוקטור אפשטיין ועסקנים אחרים בגרמניה אשר ידעו יותר מדי. פרוידיגר היה צריך לצאת מבודפסט בשלהי אוגוסט לבדו או ברכבת הגירוש הראשונה. מיד אחר שנודע לי זאת, מסרתי על כך לפרוידיגר. אני הייתי זה אשר דרש את בריחתו. שקלנו לכאן ולכאן איזוהי אפשרות הבריחה, כי משפחתו של פרוידיגר הייתה גדולה מאוד. לאחר כל השיקולים נשארה אך רומניה. הענקת דרכוני השיבה הרומניים הבטחתי אצל יועץ הצירות גרל מהצירות הגרמנית. פרוידיגר לא אהבה לעזוב, אלא אך לשלוח את משפחתו, אולם אשתו וילדיו לא אהבו לעזוב בלעדיו. על סמך הפצרותיי האישיות, כי כל השעיה משמעותה עלולה להיות מוות בטוח, החליט לנסוע, ושעות אחדות לפני עוזבו היה עוד בדירתי. אני שלחתי לרכבת שוטר המסור לי אישית, אשר התבונן ביציאה ודיווח לי. כאשר יצא פרוידיגר מאימי, פגש במקרה בהונשה. כך נודע לאייכמן אודות ביקורו של פרוידיגר אצלי. זה נמשך? למחרת נודע לאייכמן באמצעות אנדרה אודות בריחתו של פרוידיגר. מיד האשים אותי בסיוע ופתח בחקירה. הדוח של דוקטור קסטנר אינו יוצא ידי חובתו במלואו לגבי אישיותו של פרוידיגר ופועליו. פרוידיגר מוכרח היה לעזוב, כי משמעות הישארותו הייתה קורבן חסר תכלית. איש אינו מיטיב להעריך זאת ממני. מר פרוידיגר, האם התיאור הזה הוא נכון? קצת מוגזם, אבל יש בו דבר משהו. האם כל הפרטים האלה היו ידועים לך בזמנו, או רק נודעו לך אחר כך? לא. הוא אמר לי שכמו שסיפרתי אז, פרוידיגר, לך עכשיו, עליך ללכת, וכמה פעמים הוא אמר לי שאייכמן כועס עליי, אבל זה שהוא רוצה לגרש אותי או להמית אותי, את משפחתי, זה לא אמר. מדוע הדאגה היתרה של ויסליצני? מדוע דאג לך ויסליצני כל כך? אדוני השופט, סיפרתי על העניין שהוא הביא לי מכתב ויודע את הקשרים איתו דרך סלובקיה, ואני הייתי בקשרים תמידיים איתו, וגם קיבל ממני כסף וכל מיני דברים, אז הוא באמת אמר שכדאי להציל אותי. הוא מצא את זה קצת לחובתו, אחרי כל המשא ומתן וכל זה שהיה איתו, אז הוא לא רצה, אינני יודע שאם היה גירוש בבודפסט, כמו שהיה כל הגירושים בכל המדינה, שהוא יראה לנצל אותי, אבל לנצל אותי משנאתו של אייכמן, שנאתו הפרטית. להציל אותי רצה. להציל אותי משנאתו הפרטית של אייכמן, אז הוא מצא את זה לנכון. אבל אתה לא ידעת על שנאתו האישית של אייכמן כלפי... עד כדי כך לא, זה קראתי, כמו שאמרתי, בשמחה, שהיה לי זכייה לקרוא את זה. שמה? שהיה לי הזכייה להיות בחיים ולקרוא את זה. עוד שאלה, באיזו מידה אתם נתתם אינפורמציה על המצב לערי השדה, לקהילות שגורשו לפני הגירוש או בזמן תהליך הגירוש? כשנודע לכם שקיבלת את הידיעות מהרב וייסמנדר, כן. האם הייתה איזו אפשרות לשלוח ידיעות על כך לקהילות במזרח הונגריה, בצפון הונגריה? ומה עשיתם?
במזרח ובצפון הונגריה לא היה אפשרות, מפני שעד שקיבלתי את הידיעות ועד שאנחנו האמינו שמה זה אושוויץ, אז כבר חלק המזרחית של הונגריה וחלק הצפון מזרחית, זה 300,000 איש שדיברנו, זה היו כבר מגורשים. ועד שבא, התוכנית היה ככה, צפון מזרחית, מזרחית, צפון, דרום והמערב. עד סוף יוני, עד אמצע יוני נשאר רק מערב הונגריה, באוכלוסייה יהודית באופן יחסי מעט, והם כבר ידעו, אבל הם כבר קיבלו הודעות מאיתנו, הם כבר ידעו את הגורלם, אבל מה היה אפשר לעשות? מה היה אפשר לעשות? זה פשוט, אנחנו דיברנו, סלח לי מאוד אדוני השופט, אנחנו דיברנו מקודם, לפני האינצידנט של מקודם. כן, עכשיו אומרים אנשים שלא אמרו להם לברוח. 50% מהאנשים שברחו נתפסו, כן, ונהרגו. אותם שנהרגו ונתפסו במשך הבריחה, אז טוענים, למה אמרתי לנו לברוח? כן, אז נתפסו. וזה פשוט, זה לאן לברוח. אני הדגשתי אתמול, אולי כבוד השופט זוכר, שמ-38, אולי אפילו מקודם, אז היה לאט לאט היהודי גוף זר בהונגריה. זה לא היה כמו בדנמרק, באשכול היו הרבה יותר יהודים. טוב, אינני יודע אם זה נוגע לשאלה שנשאלתי. בית המשפט מבקש כי בשלב זה נגיש את הדוח ההוא, אנחנו חשבנו להגיש אותו בשלב אחר, אבל אין כל מניעה להציג לעד אם זהו הדוח אשר הוא ראה. הוא מאומת אצלנו בדרך אחרת. אם זיכרוני אינו מטעה אותי, הוא גם חלק מה-IMT. אבל בבקשה, אני מוכן ומזומן לנסות לזהות את הדוח על ידי העד. איפה? אני חושב שהדוח הזה הוא בעברית כאן, בטופס הזה. יש לנו כאן בתוספת גרמנית. כן. זה גרמני. הדוח הזה הוגש בנירנברג למעשה, כי הוא מוצג. כן, זה... לבקש שקט. כן. כן. אתה יכול... כן. יכול להיות אני חושב שהדוח שנשלח אלינו היה יותר קצר. מפני שיש, אבל אני זוכר את הדף האחרון, מה שאמרתי עליו, 1760, לפי הפירוט, כן? ושם שכתוב שעכשיו מכינים הונגריים, מתכוננים, וכאן את הציורים, אני זוכר היטב. יכול להיות שמה שיש בתוכו לא שלח אלינו, בגלל שזה כל כך מפורט, מי היה שם, מה היה שם. בית המשפט יועיל להיווכח מההצהרה בשבועה המלווה את הדוח אשר הייתה דרך האימות שרצינו להשתמש בה, כי המצהיר ישעיהו כרמיל מספר כאן כי לדוח הזה יש תוספות שהוא עצמו חיבר בשעתו. יש כאן הסבר מלא בהצהרה המלווה מדוע הדוח כולל כעת יותר דפים משכלל כאשר מר פרוידיגר קיבל. זה אני זוכר בפירוש, ואת זה אם אני סוגר את העיניים שלי, אני עוד רואה את הדף הזה. מה?
מה אתה יכול להגיד על הדוח הזה, כן? אתה יכול לזהות אותו כולו? אני שומע פה מהיועץ המשפטי שחלקים הוספו על ידי מישהו אחר, כן? אתה יכול לזהות את החלקים שעברו אז דרך... אני אוכל לזהות את שני דפים שאני זוכר אותם, שבאמת חרוטים בזיכרוני. זהו הציורים של אושוויץ. כן, של המחנה. של המחנה. והדף האחרון, איפה שהוא כותב את הפירוט. של הקורבנות, כן? זכרתי אפילו את המספרים. כן. ומה שיש בתוכו, אז לא היה כל כך הרבה. כן. תודה. כן. טוב, כן, זה יישאר ככה. יש לדוקטור סרווציוס להעיר משהו? אני שומע שהעד מזהה פה 2 עמודים מתוך הדוח הזה. ראשית, התוכנית מחנה אושוויץ, שנית, רשימת הקורבנות באושוויץ. Herr Präsident, ich habe den Bericht einmal gelesen. Ich habe ihn jetzt kann ihn nur kurz überfliegen. Mir ist damals aufgefallen, dass im Text die Zusammenzählung der Opfer mit angegeben ist mit 174.000. Nun kann ich im Moment nicht sehen, während in dem 1,450,000. Ja. Das ist auf der letzten Seite. Okay. Da heißt es 1.765.000 und bis Mai 27 ungarische Juden, bis Mai 27 circa 180.000. Während in dem Bericht selbst ist es um eine Stelle weniger. Das ist zusammengezählt und kann ich im Moment nicht sehen, ob er nun mehrere Läger hat oder ob das hier nun Auschwitz ist und ob die Endzahl sich noch auf andere Läger bezieht. Also es ist hier auf Seite 18 des Textes, den ich hier habe, endet es mit 174.000, während nachher es um eine Null mehr ist. Ich darf den Bericht vielleicht einmal herübergeben. תן לנו העתק מזה בבקשה בינתיים, זה עוד לא הוגש. אדוני אב בית הדין, קראתי פעם את הדין וחשבון, אתה רק אוכל לרפרף בו, אך תשומת ליבי התעוררה לסיכום הקורבנות שהוא כאן 174,000, כרגע לא אוכל לראות, ולשאלת אב בית הדין כן, בעמוד האחרון, כאן הייתי מבקש את דוח כי המספרים אי אפשר לכתוב. בעמוד האחרון 1,750,000. ועד מאי 27 במאי כנראה, שוב המספר עלינו. אולי נוכל גם אנו לקבל העתק שהסיעה מגישה מסמך כזה שמצטטים ממנו. אני אדאג שתקבלו מה שאתם צריכים, מר רוזן, כן? מאיזה עמוד הוא קרא, דוקטור סרווציוס? אני יכול להסביר זה בקצרה, פה אין שום טעות. המספר האחרון שקרא דוקטור סרווציוס זה בעמודים 16, 17 ו-18. כן. איננו סך הכל, אלא הוא מתייחס לתקופה מסוף פברואר, התחלת מרץ, כך כתוב שם. ויש פה פירוט לגבי תקופות שונות. זה מתחיל ב-153,000 עד 154,000, אחר כך 155,000 עד 160,000 באוקטובר, נובמבר 43, וכך הלאה וכך הלאה. וכשמצרפים יחד, מקבלים את סך הכל של העמוד האחרון. על כל פנים, העד זיהה רק את שני הדברים שהזכרתי קודם, כן? אנחנו בהמשך המשפט,
כאשר נגיש את פרשת הוכחותינו על אושוויץ, בין כך בדעתנו להגיש את המסמך הזה, ואז נבקש את בית המשפט לקבלו כולו. לעת עתה, מה שזיהה העד. אז אפשר לדחות את כל העניין הזה, בינתיים העד רק אמר מה שאמר וזה נרשם, וזה מספר שלכם 4. כן. תודה. האוכל להשלים את התרגום באותם חלקים שעוד ידועים? לפרוטוקול. כן, בבקשה. לא ברור האם זו ספירה מדויקת או שמא, ואם זה מספר סופי, או שמא נכללו ונוספו גם מחנות אחרים. בעמוד 18 כתוב 174,000, ואילו אחר כך נוספה אות 0. נשיא יוצא למעלה. טוב. בקשר עם הפרשה הזאת של 250 מכוניות מסע שלא היו לך, כן. מה היה המשך העניין? אייכמן הפנה אותך לבכר, זה מה ששמענו. כן, הוא אמר שילך לבכר, אגב לפני שיצאתי מהחדר שלו, הזכרתי שבכר לא נמצא בבודפשט, זה היה יום אחרי האטנטט נגד היטלר, זה היה ב-20 ביולי, זה היה ב-21 ביולי, ואני ידעתי שבכר נסע לברלין ואין תחבורה בימים האלו. ראיתי בחזרה, חזרתי ושאלתי אותו, האוברשטורמבאנפירר, לפי ידיעתי, בכר לא נמצא בבודפשט, האם ילך אל האופשטורמפירר גריזו, זה היה סגנו. אז אמר, לא, תחכה עד יום שלישי, בכר יחזור עד יום שלישי. אם לא יהיה כאן, תבוא אליי עבור פקודות חדשות. הלכתי בחזרה אל הוועדה המרכזית, אבל לא על הוועדה, זה היה לנו חברים על יד הוועדה שעסקנו בענייני הצלה. דוקטור קסטר לא היה, הוא היה אז נעלם, כפי שידוע לנו אחרי זה, ההונגרים תפסו אותו. וישבנו דוקטור וילהלם ודוקטור פומויוטו ואופנבך ויוחנן לינק, זה היה ידידי ואני, וקסטר יצא מה לעשות. אז אמרנו, ראשית כל צריך ללכת לבכר, וצריך להבטיח לו וצריך להגיד שב-250 צריך להתחיל ב-20 אוטו, ב-25, ב-50, להמשיך את הזמן ולקנות אותם בסוויצריה. היה לנו כסף בסוויצריה, לא תם. אבל למעשה לא ניגשתי על בכר, מפני שדוקטור קסטנר בא בחזרה ביום ראשון וביום שני, אני חושב ביום ראשון, ואחר כך הוא אמר שהוא יטפל בדבר. בימים האחרונים, בימים הראשונים באוגוסט, אני כבר הפסקתי לפעול מה שיכולתי, אני כבר התכוננתי לבריחה. מה? זה היה ב-23, 24 זה היה לפני נסיעתך לרומניה, והשארת את זה בידי דוקטור קסטנר. כן. טוב, תודה רבה, מר פרוידיגר, גמרת את עדותך. שלום. לוח הזמנים קצת השתבש. בכל זאת נעשה עכשיו עוד הפסקה קצרה, נאמר לא יותר מרבע שעה, כן? ואחר כך נמשיך עד 1:15 אולי. בית משפט!
This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page-1 story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann. Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.